ואיזה שנה, שנתיים אחרי שנולדתי, אמא שלי, שכאמור שנאה את העיירה ורצתה את העיר הגדולה, אז כל המשפחה חזרה להנובר. הייתי בן שנתיים, ילד עם טלטלים בלונדיים, הייתה אפילו תמונה אבל איבדתי אותה, וקנינו בית בפרבר של עשירים, סביון כזה, בית של 3 קומות עם גינה קטנה מלפנים וגינה גדולה מאוד מאחור, עם כל עצי הפרי שאפשר לעלות על הדעת. תפוחים, אגסים, שזיפים, דובדבנים, תותים, תות-שדה וכל מיני תותים אחרים. אני גדלתי בתוך הדבר הזה. אנחנו גרנו באחת מ3 הקומות. וזהו, אז הטלטלים הבלונדים עזבו אותי מהר. בגיל 3 נהייתי כמעט שחור, לא לגמרי, כמעט. גדלנו משפחה גרמניה מאוד סדירה. עד גיל 10 בגרמניה אני גדלתי במשפחה נורמטיבית. היה אבא שהוא היה האינטלקטואל במשפחה והוא גם קבע את הדברים החשובים, והייתה אימא שקבעה את כל הדברים הלא חשובים. יש עוד בדיחה שאישה אומרת, בעלי קובע את כל הדברים החשובים, אני קובע את הדברים הלא חשובים, עד עכשיו לא עלה שום עניין חשוב. אז זה בערך היה גם אצלנו. ואימא שלי הייתה אישה מאוד מעשית, ידעה לנהל דברים, את הבית ובכלל. אבא שלי היה האינטלקטואל במשפחה, היינו 4 ילדים. בת, בן ואני הרביעי, עם רווחים של 2, 3, 4 שנים בינינו. כל אחד ידע את מקומו, מסודר, משפחה מסודרת. אחותי הבכורה, הייתה אינטלקטואלית כמו אבא שלי. אחותי השנייה הייתה ההפך, מעשית מאוד, וממש לא בחורה בשביל לקרוא ספרים או דברים כאלה. לתיאטרון אנחנו כולם שזה היו מוכרחים. תיאטרון ואופרה זה היה חובה, שכך עושים אנשים כמונו. אח הגדול שלי היה ההפך ממני. גם כן לא קרא ספרים, לא עניין אותו דברים, היה תלמיד גרוע מאוד. ואני הייתי הרביעי ואני הייתי המפונק. הילד שכשהיו אורחים הביא אותו כדי שיענה לשאלות בצורה, מה אתה רוצה להיות? אמרתי שאני רוצה להיות סוס. בשבתו אחרי הצהריים כנראה ראיתי סוס ברחוב. וככה היינו באושר ואושר.